צמח בחיל האוויר כטייס קרב, שם הכיר את שותפו רועי בנימי. יחד הם הקימו את אחת החברות המסקרנות בישראל, קבוצת אלאר. אני שמחה להזמין לבמה את עמי לוסטיג. תודה. איפה מכונת שקפים? שלום לכולם. מילה על הרקע האישי שלי, בנוסף לקריירה הצבאית שכבר שכחתי אותה, כמו ששכחתי כבר לטוס. נולדתי במושב בעמק ישראל, שנראה די דומה למושב הזה שאתם רואים בשקף שמאחוריכם. קוראים לו מושב בלפוריה, 60 משפחות. המשפחה שלי עלתה מרוסיה אחרי מלחמת העולם השנייה. לא הבינו כלום בחקלאות. קיבלו שתי פרות, 300 תרנגולות, 100 דונם אדמה. ומזה חיו לא רע. אנחנו לקחנו את הרעיון הזה בקבוצת אלאר וניסינו ליישם אותו באפריקה. אתם רואים בתמונה מאחוריי את עמק וואקו קונגו שבאנגולה. זה נראה כמו עמק ישראל למעט הערים היפים. הקמנו שם 15 מושבי עובדים לפני יותר מ-10 שנים. ומאז הקמנו סוגים שונים של פרויקטים חקלאיים בעולם, והשאלה שלנו, השאלה שננסה לדון בה היום, זה האם זה יוצר אימפקט סוציאלי, מהו, ומה המשמעות של השקעה בחקלאות. זה נושא ההרצאה, אני אנסה לעשות את זה ב-15 דקות. כשאני אומר את המילה חקלאות, רובנו מקבלים חשים סנטימנט חיובי. חקלאות היא חלק מהאתוס של רוב העמים בעולם. הציונות לקחה את החקלאות בכלל, כמיתוס של שוב העם לארצו, התיישבות על האדמה, לא הרבה על זה במילים. חקלאות היא לא בהכרח, קשורה לדברים חיוביים. יש כל הנושא של זיהום הסביבה, יש נושא של העסקת ילדים, יש את הנושא של הקולוניאליזם לסוגיו השונים, החל מחוות הטבק בווירג'יניה והעבדים שעבדו שם, כלה בקולוניאליזם גם הבלגי, גם האנגלי, בהודו, בקונגו, חיילים של המלך לאופולד, קרטו ידיים של עובדים שחורים ב-DRC בקונגו, אם הם לא הביאו, לא עמדו בקווטות החקלאיות. לכן, כל השקעה בחקלאות, היא צריכה להיות השקעה זהירה, השקעה שמסתכלת על הסביבה. גורמים באפריקה קונים היום חלקות אדמה גדולות ומגדלים שם דקלי שמן. האם זה טוב לעולם? רע לעולם? מה זה עושה לתושבים? אלה הנושאים שאנחנו צריכים להתעסק בהם ולחשוב עליהם כשאנחנו עוסקים בחקלאות. בואו נעבור רגע לכמה נתונים בסיסיים. השקף שאתם רואים כאן מדבר על כמות העניים בעולם, ובעצם כמות השקף הזה מדבר ספציפית על הרעבים. היעדי, כשהתחילו לעשות את העבודה בשנת 1990, היו 800 אלף רעבים בעולם. זו כמות מדהימה. היעד היה להוריד את כמות הרעבים עד 2015 ב-50%. כפי שאתם רואים, אכן אנחנו עומדים להגיע ל-400 מיליון אנשים רעבים בעולם, אבל זה יקרה רק בשנת 2030, מה שאומר לנו שאנחנו מתקדמים בחיים, אבל לאט מכפי שרצינו. תבינו, האנשים האלה מתים. כל דקה מת ילד מרעב באיזשהו מקום בעולם. אלה הנתונים. אם תסתכלו קצת, אז אתם תראו שהחץ מסמן את הסאב-סהרה אפריקה, שזה המקום שבו יש הכי הרבה רעבים, וכפי שאתם רואים, כמות הרעבים בעוד 20 שנה לא תשתנה. זאת אומרת, אפריקה, סאב-סהרה אפריקה, זה המדינות שמתחת למרוקו ולאג'יריה, וצפונית לדרום אפריקה, הולכות להמשיך להיות רעבות כמו שהן היו פעם. מה קורה פה? חלק מהמדינות משקיעות בתשומות חקלאיות, ואתם רואים שהמדינות שמשקיעות בתשומות חקלאיות מצליחות לעמוד ביעדי הפחתת הרעב בעולם, לא העוני, הרעב. אותן מדינות, זה די טריוויאלי, שאותן מדינות שלא משקיעות, אצלהן ממשיך להיות רעב.
זה גרף המדינות המתפתחות. כדי שמדינה תתחיל לייצר חקלאות, צריך להתחיל להשקיע בחקלאים. נשמע טריוויאלי. לא בחברות החקלאיות הגדולות, אלא בחקלאים הקטנים. נתון מדהים, המדינות העניות הן המדינות החקלאיות. שימו לב, במדינות שבהן 35% מהאוכלוסייה רעב, 75% מהאוכלוסייה עוסק בחקלאות. העניים הם חקלאים, כולנו מבינים את זה באינטואיציה. אז אנחנו מבינים שהעניים הם חקלאים, רוב תושבי העולם עוסקים בחקלאות, זה אתם בטח גם יודעים, ויש קשר הדוק בין השקעה בחקלאות לבין מדד הרעב במדינה הזאת. אם אני לא טועה, אני מכיר את התינוק הזה. נכון, יש לו מה להגיד. אז מי משקיע בחקלאות, חברים? מי משקיע בעולם בחקלאות חוץ מכמה משוגעים לדבר? בואו נסתכל רגע. האם ממשלות משקיעות בחקלאות? לא, דווקא עניות לא משקיעות בחקלאות. שוב תגידו, הבן אדם הזה עולה על הבמה ואומר לנו דברים טריוויאליים. ברור שהעניות לא משקיעות בחקלאות. לא, אבל העניות משקיעות פחות בחקלאות מאשר השקיעו בעבר, ומשקיעות פחות בחקלאות מאשר השקיעו בעבר בפרויקטים אחרים. למשל, תסתכלו שהמדינות בסאב-סהרה אפריקה, ב-1980 השקיעו 6% מהתוצר בחקלאות, היום ירדו ל-2.7. לעומת זאת, הגדילו את ההשקעה בבריאות. זה בסדר, אני לא נגד השקעה בבריאות, אבל מה קרה להם? למה הפסיקו להשקיע בחקלאות? האם הבנקים העולמיים, למשל ה-World Bank, שמשקיע בערך, השקיע ב-1994, 3 מיליארד דולר בחקלאות, כמה הוא משקיע היום? 1.3 מיליארד. אחוזי ההשקעה של הבנקים הגדולים בחקלאות הולכים וקטנים. אז מצאתי את המשקיע. המשקיע, תסתכלו על המספר, הקו החום הזה למעלה, עומד על 170 מיליארד דולר בשנה, ומי שמשקיע בחקלאות זה חקלאים קטנים ומסכנים. הם משקיעים בממוצע 100-150 דולר למשפחה בחקלאות. זאת אומרת, הם משקיעים את רוב הכסף בחקלאות, קונים פרה, קונים גג חדש ללול הקטן שלהם. החבר'ה האלה משקיעים 170 מיליארד דולר, והאחרים, תסתכלו, כלום. הפרייבט, אני לא יודע אפילו להגדיר לכם כמה קטן המספר הזה למטה. נתון מדהים לדעתי. במקביל קרה עוד משהו בעולם החקלאות. אני לקחתי אתכם לעולמות אחרים לגמרי, מעולמות הטכנולוגיה, אבל אני חושב ששווה גם לשמוע על הדברים האלה. קרתה מהפכה ענקית בין שנת 1950 לשנת 2000, בשנות ה-2000. תסתכלו, הגרף הזה מציין כמה קילוגרם להקטר של חיטה אנחנו מוצאים במדינות המתפתחות. אתם רואים, ב-1950 ייצרו, זה יוצא שמה, 750 קילו להקטר, ובשנות ה-2000 מייצרים בסביבות 2,500, זאת אומרת פי 5 או פי 4. ואחרי למהפכה הזאת זה יהודי, הוא לא יהודי, זה אמריקאי, בשם נורמן בלונג, שהוא קיבל פרס נובל על החלאה של חיטה, על החלאה של תירס, על שימוש בטכנולוגיות חקלאיות נוספות. האיש הזה הוביל, הוא מקושר, שמו מקושר למה שנקרא ה-Green Revolution, שזה המהפכה הירוקה. מה אומר השקף הזה? אפשר לגדל הרבה יותר היום מהקטר או מדונם אדמה. זאת אומרת, הטכנולוגיה קיימת, אנחנו יודעים מה לעשות. אנחנו גם רואים המדינות העניות באמת לא מצליחות להגיע ליכולות הטכנולוגיות שהזרעים היום מספקים. זאת אומרת, הם לא עומדים ביעד. אתם יכולים לראות שבסאב-סהרה אפריקה זוכים אותו קטע עולם שלא הולך לעמוד ביעדי הרעב, 76% מהתוצר שלהם לא מנוצל. המדינות האלה יושבות, יכולות לייצר חקלאות ולא מייצרות חקלאות.
השקף הזה מדבר על המשפט הידוע, תן להם חכות, אל תיתן להם דגים. זאת אומרת, אם אנחנו לא נארגן את החקלאים בצורה מסודרת ומאורגנת וטכנולוגית, על ידי עיבוד מה שהם מייצרים, הם בחיים לא יצליחו לצאת ממעגל העוני. וכאן אני מגיע למה שאנחנו עושים. אנחנו קודם כל אנשי עסקים. המשפט המפתח הוא agriculture as a business. אנחנו לא עושים עסקים שבהם לא מרוויחים כסף, כי אני לא מאמין שעסק שמפסיד כסף, גם אם אני אסכים להשקיע מיליון דולר לשנה ולגדל חיטה במאלי, הרי ביום מן הימים אני אלך מהעולם, והדור אחריי כבר לא יסכים להשקיע מיליון דולר בשנה, והם יישארו בה והעסק הזה ייעלם. זאת אומרת, אנחנו מאמינים בעסקים שמרוויחים כסף, שהם sustainable. האימפקט מגיע, אתם תראו את האימפקט של הפרויקטים החקלאיים שלנו, אבל האימפקט מגיע כתוצר לוואי, קודם כל, ודבר שני, בזמן האחרון פגשנו את לי סקולר שיושבת כאן, והיא משכנעת אותנו גם להכניס את האימפקט כחלק מהמטרות שלנו. אז אתם תראו עוד מעט לאן זה מוביל. מה אנחנו עושים? אנחנו מנסים לערבב אנשים עם חקלאות, עם תעשייה. זאת אומרת, אם אתם שואלים אותי מה השילוב שעובד, קח חבורה של חקלאים, תיתן להם טכנולוגיה ותמכור את מה שהם מייצרים תוך כדי שיתוף שלהם ברווח. זה על רגל אחת. החברה עושה המון פרויקטים בכל העולם, אתם רואים פרויקטים באנגולה, אתם רואים פרויקטים בקונגו, פרויקטים בפאפואה ניו גיני, פרויקטים בגבון. אנחנו מדברים על hybrid value chain. Hybrid value chain אומר שאנחנו מייצרים כסף מהחקלאות במערכת משולבת. למה אני מתכוון? זה קצת קשה. בואו ניקח דוגמה, גידול קפה בווייטנאם. אני חושב שזו דוגמה מעניינת, משום שלקחנו שם האזור, אתם רואים את התמונה של האנשים האלה בצד ימין למטה, בצד שמאל למטה, סליחה. זה שבט מקומי בווייטנאם, שמאז שהצרפתים הביאו לשם את שתילי הקפה, קפה הוא לא חלק מהגידול המסורתי בווייטנאם. התחילו לגדל שם קפה. וייטנאם היא הצרן הכי גדול בעולם של קפה מסוג רובוסטה. אני בטוח שאף אחד מכם לא ידע את זה. ערביקה מיוצר הרבה מאוד בדרום אמריקה. וייטנאם היא מספר אחד בעולם בייצור רובוסטה. היא מספר חמש בעולם בכסף שמקבלים על הקפה הזה. אז מה אמרנו? בואו ניתן להם טכנולוגיית גידול, בואו ניקח את הגידול שלהם ונעשה לו מה שנקרא post-harvesting, ובואו נשתמש בכסף לטיפוח האוכלוסייה. אז אנחנו מטפלים במטעי הקפה, מטפלים בעיבוד של הקפה מהרגע שכתבת את הדברים האדומים האלה, שנקרא red cherry, וזה בעצם קפה, ומטפלים גם באוכלוסייה. תראו, הפרויקט הוא כזה. הקמנו מפעל קפה, זה במרכז השקף. לקחנו משפחות שמגדלות קפה ונתנו להם טפטפות ומערכת שנקראת fertigation, שמשפרת מאוד את היבול של הקפה. ביקשנו מהממשלה שתיתן לנו שטח משלנו לגידול הקפה, כדי שגם נרוויח כסף מכל הסיפור הזה. הדבר הזה מייצר יותר קפה ויותר כסף לאוכלוסייה. איך זה נראה? מטע קפה בצד ימין שלכם, אתם רואים מטע קפה לפני שטיפלנו בו, זה הציוד שהוא ציוד ישראלי, הוא ציוד של חברת נטפים, בתוספת טכנולוגיות ברזילאיות. תראו מה קורה למטעי הקפה אחרי ששמתם שם טפטפות. אנשים חושבים שהגשם, שהטפטפת משמשת להשקיה כאשר אין גשם. זה לא מדויק. הטפטפת משמשת להכנסת פרטילייזרס לתוך השורשים של הקפה, גם שיש גשם וגם שאין גשם. תראו את השיפור בתוצרת. זאת אומרת, הם מייצרים בערך פי שניים. כל משפחה מייצרת פי שניים. ברגע שאיבדנו את זה במפעל קפה, מקבלים גם 20% יותר. אז תחשבו שמשפחה עולה מ-200-300 דולר שהיא מרוויחה לחודש, ל-1,000 דולר לחודש. יש כסף לשלוח את הילדים לבית ספר, יש כסף לאוניברסיטה, והשיפור בחיים הוא משמעותי מאוד. אותו דבר עשינו באנגולה בעבר, עשינו בקונגו, אנחנו עושים עכשיו בניגריה, לוקחים כפרים ובעצם מספקים להם טכנולוגיה, קונים מהם את התוצרת ומרוויחים מהמחירה שלה.
ככה נראה תכנון של מרכז חקלאי באפריקה. צריך גם לממן את כל העניין הזה. אין לי זמן עכשיו לדבר על זה, אבל אנחנו משקיעים גם במימון, משקיעים הרבה אנרגיה בהשגת מימון לאותם פרויקטים חקלאיים. אנחנו מפעילים גם את הממשלות, גם את הבנקים הבינלאומיים, גם את הקרנות, ומנסים להשיג פרויקטים. סדרי גודל של פרויקטים, אתם יכולים לראות פה על הלוח, 70 מיליון דולר בצ'אד, 88 מיליון דולר בקונגו, 270 מיליון דולר בגאנה, וכן הלאה וכן הלאה. בסך הכל החברה עובדתם על פרויקטים בהיקף של 931 מיליון דולר, פחות או יותר. עסק גדול, זה לא עסק קטן. באפריקה, בעבר, שמנו 500 מיליון דולר פרויקטים על הקרקע, אנחנו עכשיו מדברים על עוד 400 מיליון דולר פרויקטים על הקרקע, ואם אני מנתח את האימפקט, כאן נעניתי למומחי האימפקט, יש לנו, מה שאנחנו עובדים עליו ב-2015, אם נצליח בכל מה שאנחנו עושים, נעשה 11 פרויקטים, ניתן ל-9,000 משפחות איזושהי תועלת מהפרויקטים, בסך הכל יושקע בשטח 440 מיליון דולר, והחקלאים, כמות החקלאים שיקבלו הדרכה וטכנולוגיה יהיו 4,500 חקלאים. וזה נקרא להכיל, לדעתי זה נקרא להכיל את העולם, זה מה שאנחנו עושים, וזמני הסתיים, תודה רבה לכם.